היום יום שלישי, עכשיו השעה 4 אחר הצהריים. אריאלוש, מה יש לך להגיד? מה יש לך להגיד? אריאלוש, אריאלוש, מה יש לך להגיד? תגידי משהו לאבא. אריאלוש, יש לנו שני ידיים. כן, אריאלוש, אריאלוש, אריאל, כן, תחייכי, כן, אריאלוש, אריאלוש, כן, אריאלוש, אריאל, כן, אריאל, אנחנו משחקות? אנחנו משחקות? אנחנו משחקות, כן, תגידי ביי ביי. Bye-bye. Bye-bye.